היום אני הולכת לפגוש כוכבת סופר מיוחדת. היא מעצבת תכשיטים, יוצרת אותם בעצמה, בעזרת מרכז התעסוקה של שלווה. בואו איתי. אני אלה, בת 24 וחצי מירושלים, ואני אוהבת להכין תכשיטים. זה מרגיע אותי, זה כיף. אני מעצבת את התכשיטים לאינסטגרם ולפייסבוק, ואנשים מגיבים, תגובות ממש טובות, כל הכבוד, איזה יופי. זה עושה אותי שמחה. המרכז תעסוקה נפתח לפני שנתיים. המטרה שלו להכשיר חבר'ה עם מוגבלויות, לצאת לשוק החופשי לעבוד בחוץ. עכשיו אני הולכת לפגוש את אלה, תעשי לי קצת הכנה קצרה. אלה הגיעה עם רקע של עיכוב התפתחות והנמכה קוגניטיבית. מאוד יצירתית, מעוררת השראה לשאר הבנות שם. אני אוהבת נשים שמעבוד השראה, מתרגשת. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב. שלום. משהו ככה. שמעתי עלייך המון, הבאתי לך מתנה קטנה ממני. תודה. זה ספר שלי נותן מוטיבציה, ולפי תאריכים. בואי נראה מה יש לנו היום. מיום ליום אתה מודע להתפתחויות חדשות בתוכך. הזמנים משתנים ומשתנים במהירות. ואם לא תשתננה איתן, תישאר מאחור. זה נכון. וואו, זה ממש בול גם לתקופה הזאת. נכון. איך נכנסת לעולם הזה בעצם? למה דווקא תכשיטים? זה מרגיע וזה מעניין, מסקרן. אולי תלמדי אותי גם קצת? בשמחה רבה. יש לך אינסטגרם? כן. קודם כל, אני אתחיל לעקוב אחרייך, מותר לי? כן, בטח. בואי נראה. אולי את יכולה לעשות לי שיעורים. יש פה עוגה. מה את רוצה לגלות לי? אני עשיתי קורס בישול, לשלווה. גם בישול. יש לך מלא הפתעות בשרוול. אז שנתחיל? יאללה. כי עושים את החרוז ככה. יש לי את זה? כן. אז איך נראה היום בחייך? אז אני קמה בבוקר, מוקדם, בשש. ואז יוצאת לפה לשלווה. כמוני. כן, לעבודה. ונוסעת לבד באוטובוסים. אני גרה עם משותפות בדירה. מתי נתראה? בחמישי? ובשישי נלך להורים? כן. יש לי חבר. זה כיף. מה אתם אוהבים לעשות ביחד? בכללי אנחנו אוהבים לבלות ולשמוע מוזיקה ביחד. עוד מעט יבוא לבקר אותי. אני אשמח להכיר. ועכשיו שאת גרה לבד, את מתראה הרבה עם ההורים? פעם בשבועיים אני אצלם, בשישי שבת. מה את אוהבת לעשות? עם מימה? שופינג. גם לבשל איתה לפעמים. אליי באמת ילדה מיוחדת. גידלנו אותה כילדה נורמטיבית לכל דבר. לצד כל מיני טיפולים, חיפשנו את המסגרות הנכונות, כיתה מקדמת בשירות לאומי, אבל אחר כך אין ממש פתרונות למדינה לאנשים מיוחדים, ומצאנו בשלווה את התשובה, את המענה המלא, ההוליסטי. פה היא למדה להתעסק בתכשיטים, פה היא פיתחה מוטוריקה עדינה, פה יש לה חוויה של הצלחה. במסגרת התעסוקה וההכשרה, נתנו לה כלים, צד אחד שהיא יכולה אולי לעבוד איתם, מצד שני, זה כלים לחיים, לבשל אנחנו צריכים ביום-יום. מרגישה איזשהו שינוי מאז שהיא הגיעה לכאן? כן, מאוד. הרבה יותר בוגרת, מכירה עולם של מבוגרים, מבחינת אחריות, התמדה. היא הכינה לך איזשהו תכשיט? גם לי, וגם בכל פעם שהיא צריכה לתת מתנה למישהו שהיא אוהבת, אז היא מכינה ורוכשת. נצלם קצת, אני אראה לך קצת טיפים לאינסטגרם לצילום. כן. וואו. נגיד, שמתי את הדפיס הזה. פרה אור מגיע מכאן? כן. סליחה שכל שרשרת תצטלם בנפרד. עכשיו, יש לנו צמיד חברות. מה שתבחרי, אז אני אתן לך אותו במתנה. בשבילי? יואו, את כזאת מרגשת. באמת. תודה. הבטחתי לי לפגוש את החבר. כן. טוב, אז מי יותר מתרגשת? אני או את? תנו. שלום. חתיך. זכית בו בחורה. כן. מאוד שמחתי להכיר. תודה שהכנסתם אותי גם לעולם שלכם. בואו נעשה איזה סלפי ככה לסיום. שיהיה לנו מזכרת.